Thank you.
I
ايوه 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 الله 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 يروح الدنيا ساعة
to make it act like Israel, albo Bóg w tym wyszło. Thank you.
לא, זה פה. לפה, לצד שמאל. אני יודע, ביציע מפה. אה, כן, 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 תודה. אין מים? זה Thank you.
נשארת איתם? כן, אני הולכת עם ברק. להתראות לכם. מה, אתם לא רוצים לאכול את זה משהו יותר טעים מהרומא? Thank you.
תפסיק להילחם. Thank you.
אוקיי.